אהלן, זה מייקי מרשות האנדרואיד ואני הולך להראות לכם היום מה זה ART ואיך מפעילים אותו. אז בעצם ART זה זמן פעולה, זמן ריצה, אפשר להגיד גם, שמה הוא עושה? הוא משעה בעצם מפעיל לנו את כל האפליקציות. דלוויק זה מה שאני משתמש בו עכשיו ומה שמן הסתם מומחים משתמשים בו כרגע. כל מי שיש לו אנדרואיד 444 חדש במכשירי נקסוס, אז הזמן ריצה, מה שהוא עושה, זה הוא מה שמחשב את הזמן שלקח לנו לפתוח אפליקציות. אז יש לי את הנקסוס כבר משהו כמו שנה, וכפי שאתם רואים זה לוקח לפעמים טיפה זמן שזה פותח אפליקציות. אפילו שאני משתמש באפליקציה של גוגל נאו לונצ'ר, הכל. מה עושים? איך משפרים את המהירות? עוברים לדלוויק. אז איך אנחנו עושים את זה? עכשיו אני הולך להראות. אז אתם נכנסים להגדרות, יורדים עד למטה, מידע על הטלפון, אוקיי? מספר בילד כתוב, קוצים על זה כמה פעמים עד שזה אומר שאתה מפתח. ברגע זה אומר לך שאתה מפתח, אתה הולך לאפשרויות מפתח, הולך לבחירת זמן ריצה, משתמש בדלוויק, ותלחצו על ART, אישור. עכשיו הולך לכבות את הטלפון, זה הולך לחדש את הכל. לפי כמה אפליקציות שיש לכם זה ייקח יותר זמן, אבל זה לא אמור לקחת יותר מכמה דקות. נכבה גוגל, לי אישית יש קצת אפליקציות, יש לי 68, אבל לפלאפונים עם יותר 100, אפילו 120, אז זה הולך לפעול, זה הולך די לאט. אוקיי, זהו, נגמר. עכשיו נתת את הטלפון. וזהו, בעיקרון עכשיו הוא פועל הרבה יותר מהיר, כי הוא פותח אפליקציות בלי לחשוב אפילו. סבבה, הכל. נפתח אותו שנייה. אז זהו, אני אפילו ראיתי את זה ליד נקסוס 5, פועל טיפה יותר מהר ממנו אפילו. זה נקסוס 4. וזהו, תהנו, הוא אמור להיות הרבה יותר מהיר עכשיו. וזהו. טוב, זה היה סרטון ראשון שלי. תזכרו, אני מייקי מרשות האנדרואיד, תעשו לייק, תעשו סאבסקרייב, ותגידו לי מה אתם רוצים שאני אעשה לסרטון הבא שלי.